במיוחד מניפים, מסתכלים. שומע אותי? מרגיש את הרוח? מה שהייתי פעם שעברה, חול, גונן. להניף. יפה. סיבוב. ריצה. שחרר, רוץ. שחרר, רוץ, גונן, רוץ! גונן, לא לשבת! שחרר ברקסים, שחרר. תודה רבה. אוקיי, הכל בסדר, ברכיים לחזה ותשב. ברכיים לחזה, גונן. תשב נוח יותר. אוקיי, הכל בסדר, גונן. אתה יכול לעזוב ברקסים לגמרי. תעזוב אותם, זרוק אותם. אוקיי, תשב נוח יותר. תשב, כמו שלמדנו, תשב. עזוב ברקסים, לא צריך, עזוב אותם אמרתי. תשב. תסנח תחת יותר טוב ממך, תשב שיהיה לך נוח. כמה שזמן שצריך, תשב. תסמן לי עם הרגליים את היושב. יושב? מעולה. עכשיו קח ברקסים חזרה. תעשה מתח קטן. ותעשה 90 על עצמו. תגבור ברקס. קצת יותר. זהו מעולה, זה הכיוון שלנו. מתאים. תמשיך. הכל בסדר. הכל בסדר. אנחנו עכשיו נעבוד קצת עם היגוי גוף, רק היגוי גוף. יש לך טיפה טרמיקה, היא מכירה אותך כבר. הכל בסדר, זו טרמיקה הרבה יותר רגועה. הכל בסדר. גונן, אתה מזליסט, חבל על הזמן. אוקיי? טוב, גונן, 90 מעלות שמאלה, רק היגוי גוף. הטרמיקה קצרה, אתה יכול לצאת, כן. 90 מעלות שמאלה. ימינה רק היגוי גוף, 90 מעלות ימינה רק היגוי גוף. כן, יותר מדויק, יותר, תלווה את המצנח, מדהים. ועכשיו 90 מעלות ימינה שוב, רק היגוי גוף. ימינה שוב, רק היגוי גוף. ימינה שוב, רק היגוי גוף. יותר. אפשר לשים היגוי גוף כמה שיותר, רגל על הרגל, גונן. גונן. יותר. עם כל הטוסיק, יפה. עכשיו, שמאלה 90 מעלות, גם גוף, גם ברקס. שמאלה 90 מעלות, גם גוף, גם ברקס. יותר ברקס. גונן, נצטרך להיות גונן, אמור לפנות. הנה, זהו, שחרור הדין, יפה מאוד. ועכשיו גונן 180 ימינה, גם גוף וגם ברקס. גוף הוא מוביל, ברקס עוזר. יאללה, ימינה, 180 מעלות. סיבוב 180. כן, אחלה. תשלים. מתאים. שחרור הדין, יופי, מדהים. ועכשיו שמאלה 180, גונן, שמאלה 180. מדהים, מעולה. עכשיו אנחנו רוח מזרחית, כמו שאנחנו רואים, אוקיי? אנחנו נעשה עכשיו פנייה קצת יותר מהירה ימינה, אוקיי? 45 מעלות ושחרור הדין. מוכן? מוכן לימין? יאללה, היגוי גוף, ברקס, יאללה. ברקס. זו הייתה פנייה טובה, אני רוצה מהירה. אוקיי, זהו. משחררים, עושים שמיניות. מעולה. עושה שמיניות, מעולה. שמאלה, הכל טוב, ומוכן לשמינית. אוקיי, שמינית שמאלה, בבקשה. עוד מעט. עוד מעט שמינית שמאלה. יאללה, שמינית שמאלה. פיינל, ימינה טיפה. טיפה ימינה. זהו, זה הפיינל שלנו, זה הכיוון. מצב עמידה. אוקיי, ידיים למעלה. ספיד סקשן. עכשיו מתחיל למשוך קצת. עד הסוף. ולרוץ. אוקיי. עשית טוב, רק לא רצת בסוף. תודיע לי איך הנחיתה. נחתתי. אני על הקרקע נחתתי.